שלום, כולם עושים עכשיו את אתגר הקרח, אז אני החלטתי לעשות את אתגר קרת. אני אעשה את שלמה הומו כוס אל הומו. אוקיי. המורה המחליפה אמרה לכולם להסתדר בזוגות, ורק שלמה הומו כוס אל הומו נשאר לבד. אני אהיה הבת זוג שלך, אמרה המורה המחליפה, ונתנה לו יד. וככה הם טיילו בפארק, ושלמה הומו ראה סירות באגם המלאכותי, פסל ענק של תפוז, וגם סיפור אחת חרבנה לו על הכובע. חרה נדבק לחרה, צעק יובל מאחורה, וכל הילדים צחקו. אל תשים לב אליהם, אמרה המורה המחליפה, ושטפה לו את הכובע בברז. אחר כך בא מוכר ארטיקים, וכולם קנו ממנו קרטיבים. שלמה הומו אכל ארטיק גלי גל, ואחרי שגמר אותו, תקע את המקל ברווח בין הבלטות של השביל, ועשה כאילו הוא טיל. הילדים האחרים השתוללו על הדשא, ורק הוא והמורה המחליפה, שישנה סיגריה ונראתה די עייפה, נשארו על השביל. המורה, למה כל הילדים שונאים אותי? שאל אותה שלמה הומו כוס אל הומו. מאיפה אני צריכה לדעת? משכה המורה בכתפיה השמוטות. אני בסך הכל מורה מחליפה. אז עכשיו גם אני מאתגר אתכם באתגר הקרת. קדימה.